אז מה רואים כאן לראיון בסרטון חדש, היה לנו היה ורציתי לעשות סרטון אבל לא טועה, אני לא זוכר שעליתי סרטון, שכחתי תשומות תגובות ואני בשרת פרטי ביסונוב. אני לבד? לא משנה מישהי. אבל בכל זאת אני החלטתי להם סרטון המשחק שאני מאוד אוהב, ולכל עכשיו גם משחק אוהב עליי ברובלוקס, די טוב בו גם, מישהי הפקיד בו, אבל אני גיליתי שהדמות כן קשורה לאווירת המשחק הזה, התקרבתי בפקיד בו, למרות שאחלה קיד בו, אני די אוהב אותו. אחרי זה אני בגולדן פארליז. אם אתה רוצה שאני אעשה את זה מההתחלה, שכנראה אני לא אעשה, אלא אם סתם נגיע למיליון לייקים, סתם לא. איזה 20 לייקים, יש 11 לייקים נגיד, למרות שצריך מספר מדויק, אז 12. למה לא 10? כי לא יודע, יאללה 10. אז נתחיל מחדש. מודיעיני פסיביני ואני אתקדם, אבל בדרך כלל לא אעשה את זה כי אני גם די בטוח שאני לא אגיע, אולי בנס אם תאהבו את התוכן אני אגיע ואולי לא, אתם לא נעמדים אבל לא כל כך אני ממליץ בחום על המשחק הזה, אני מאוד אוהב אותו. לדעתי, אם אתם מעריכים דרגון בול או משהו, אתם גם מאוד תהנו ממנו. וכן, אני חושב שמספיק לדבר, לשחק, אבל בסדר. הרי מה יש עוד מה לעשות? אוקיי, מוכנים? 3. אז משחק את זה בשבועים, ברור זה אומר שלא משחקים. כאילו התסריט להשתפר, יש פה דברים פסיכולוגיים ברובלוקס וגם יש מטרות ממש טובות. לדוגמה, אם אתה מתחיל אתה תקבל 100,000 ויו, ש100,000 ויו הרבה, אבל הן מאוד טובות למתחילים, לי גם פחות מועילות, פעם לא תדעו לי, ועכשיו לא. אני חושב שאם אתם בעצמי דרגון בול ואתה אוהב את הסוג הזה של המשחק אתם תהנו מאוד כמוני. וכן, איידלירן וזה עכשיו הכי מעצבן בו, לא אפשר לעבור אותו ויש לי באג, לא משנה, הבאג הזה שיחקתי רתי מיליון. עכשיו אני חייב להמשיך את זה, למרות שתכלס אני יכול לקנות את גולדן פאריז, אבל אני חייב לבדוק משהו, עוד זה באג טוב היה. אוקיי, סבבה וויפ. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון טריקים בסטיקים המשחק הזה, תשמעו את התגובות, אני אשמח להראות לכם טריקים, אבל תשחקו בזה אם אתם כמובן אוהבים דרגון בול. אני מאמין שכל מי שצפה בי אוהב דרגון בול, כי אני העליתי פה הרבה תוכניות דרגון בול, אבל עדיין, בכל מקרה. קרירן, מה אתה עושה כאן? וויפ! היי פאריז, אמרתי פאריז, או פאריז, מה אכפת? טוב, היי לירן, מה קורה? איך לך ביום בעיר, בשמש? איפה השמש? אוקיי, מסתבר שאין שמש במשחק הזה, אז אין לך ביום בעיר ללא שמש? אתה עושה לי גבי, לא יודע, אני אמור לקחת גביעים, אבל מי מגיב לחתוכים? ונפסלתי את הנובני. טוב, אני צריך לבד 50 טכנית. הבא בתור לביץ' גומה. וואו, עוד מעט אני מקבל אותך. לאן הגעתי לעזאזל? מאי? עכשיו אני כרגע בגולדן פאריז. יואו, היא לא סיימת מה.
אוקיי. הופ, שיט. לא, וואו. ולמה ידעת שרגילות? חיית משחק. וגם אני רוב דג. אבל כאילו אני באדם תחפושת של פירילה. לא רואים איתי. לא סתם שלי רואים טיפה. זה לא מאוד מגניב. וזה שלי גם טיפה מודם. בוא נשים על זה כמה מגניבה ברקע. סתם לא אין לי כוח. טן טן טן. אוקיי, יאללה. טוב, אני קופץ גבוה. מאוד גבוה. וואי! היי, אני בשחור. אל תשפטו אותי, אני לא גילן. פשוט אני משעניין דריב. וואו! אתם הפלתם אותי! הם לא מתביישים להם. ללורד פריז? היה לי בשלב הרגיל. היה לי בשלב הרגיל. למה זה תעשי? למה אני פגשתי את עצמי? אתה חשבתי בתחפושת, אמור להיות. כי זה נקרא תחפושת, כאילו. בתחפושת, אולי התחפושת שהשתבשה. מה? איפה קיבלתי כזה את הפיד הזה? שזה נגמר, ומי שגם השיטו נגמר. אוי. אני רואה שיש לו 3 דקות לשלטון. לא משנה. טוב, אוקיי. 3, 4 1, 2, 3. אוקיי, 3. אני יודע סוביב 3. טוב. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. איך אומרים את זה? בלשון נקבה. אוקיי. וואו, אני מרוויח מלא בתוך שנייה, זה נראה שזה טוב. לפעמים אני מרוויח מיליון. זה מאוד טוב. אני מרוויח את זה, מה שאני יכול להרוויח במתנה שלה 100,000 ספיד. אוקיי. אני כזה גרוע בפארקור הזה. טיפה קשה לשלוט במהירות, סליחה. לפני העובדה שאני 93 ספיד. לבל 45 זה גרוע מאוד, אני פשוט יותר מה-45. רגע, לא, זה יותר פי מיליון יותר מה-1000. אומייגאד, זה פשחי. אוקיי. אתם מכירים את קרונסקנס? לא. חבל. אוקיי, יש לו דקה לסרטון. טוב, נשתנה מהסטאפר. יש לי מטרה שאני חייב לעמוד בה. למה לקחתי גביע כזה נוג? קרא שיש לי לאג. בריא? לא, אין לי. ומי גם באדם ממהיר יותר? הוא הרגע שתדעי לי בפנים. וואו, יש תחפושת גרועה. טוב. אולי אני אהפוך את התעשי שהוא בדעת לא יהיה גרוע. אבל בסדר, אין לי כוח. וואו. היי פירילה. וואו, זה שם פעם הבנתי. וואו, יש בומים, שמעתם? באתי לעולם. אוקיי, יאללה, הייתי לרן. מה רציתי לבדוק? עוד טיפה מפאוור לבל, ונכסלתי. טוב, אז כנראה שהסטופר כן נכון.
Vinti vandisi de vin sopun soitoit liose vinti vandisi de sotun bodisione aman sal kibali مثل اللي سبته رسالتي أكثر خبيب לא תקום מה סרטון אבל אני רוצה שזה מספיק להיום אם נהניתם תירשמו לערוץ שימו לייק ונתראה בסרטון הבא יאללה ביי